ליהודי רומניה הייתה השפעה חשובה להיסטוריה של ארץ מולדתם. מריאן מרום מביא בפניכם את המורשת היהודית ברומניה. אישים יהודים והשפעתם על רומניה. היסטוריה קצרה של נוכחות היהודית בבלחיה, חלק שלישי והאחרון. שלוש שנים לאחר מהפכת 1848, הוקם בית ספר היהודי הרומני הראשון, במקביל למתן גישה מוגבלת יחסית לנוער היהודי ללמוד בבתי ספר הממלכתיים. הסיבות להקמת מערכת חינוך פרטית לילדים יהודים היו מגוונות, כגון צעדים מפלים, הגבלת מספר המקומות ליהודים בבתי ספר הממלכתיים, הצורך במתן חינוך יהודי ספציפי על ידי הוראת השפה העברית, היעדר אמצעים כספים לגשת לבתי ספר ציבורים, יסודים ותיכונים שבהם היהודים חויבו לשלם מיסים, האיסור ללבוש סמלים של הדת היהודית. הנטייה לאינטגרציה עושה את דרכה בצורה יותר ויותר ברורה בסביבת הרוב בקרב היהודים. ראוי לציין שמנהיגי המהפכה הרומנית מבצעי שינויים דמוקרטיים ליברליים כמו מיכאל קוגלניצ'אנו, צ'אה רוסטי ואחרים עודדו תהליך שילוב זה וקראו לילדים היהודים ללמוד בבתי ספר ממלכתיים לצורך השתתפותם של נציגים ממוצא אתני זה בחיים הציבוריים. היו גם פוליטיקאים בעלי גישה אנטישמית שהתנגדו להתנהגות הדמוקרטית הזאת, שביקשו לחסום את הדרך לפעילות חברתית, תרבותית וכלכלית של האוכלוסייה היהודית. נטייה זאת מצאה את ביטוייה בוויכוח החריף על הסעיף 7 להסכם השלום משנת 1878, שקבע עד 1919 את מעמדם המשפטי של היהודים, גם את החוק החינוך משנת 1893 שהגביל את האפשרות של היהודים ללמוד בבתי ספר ממלכתיים, כמו גם חוקים מפלים אחרים במישור הכלכלי. למרות קשיים אלו שהיו מנוגדים לנטייה למודרניזציה של החברה הרומנית, בחלק השני של המאה ה-19 ובעשורים הראשונים של המאה ה-20 התמקמו בבוקרשט אישים רבים המשתייכים לאתניות היהודית בתחומים השונים ביותר. הם תרמו, כפי שצוין על ידי נציגי דעת הקהל הדמוקרטים, לפיתוח הכלכלה, המדעים, הרפואה, הספרות, האומנויות, ההשכלה בכל התארים, וסימנו את ההיסטוריה של התרבות הרומנית המודרנית. כך במישור הכלכלי יש לציין בראש אנשי כספים כמו יעקב מרמורוש ומאוריציו בלנק, אשר הקימו את הבנק מרמורוש בלנק בשנת 1848. את משפחת הבנקים אליאס, מנחם האב וז'אק הבן, אשר יחד עם הפוליטיקאי אמיל קוסטינסקו יסדו בשנת 1897 את הבנק הכללי של רומניה. ג'אק אליאס היה איש הכספים הראשון שהוריש לאקדמיה הרומנית למטרות צדקה ועידוד המדע ירושה ניכרת שכללה סכומי כסף אדירים, נדלן וקרקע, וגם העניק לבירה בית חולים מודרני אשר עדיין פועל גם בימינו אנו. עדיין ביחס לתחום הכלכלי-פיננסי, כפי שעולה מהאנציקלופדיה של רומניה, שהופקה ביוזמתו של הסוציולוג דימיטרי גוסטי, בשנים שבין המלחמות הוקמו ופותחו מפעלים תעשייתיים רבים, מוסדות פיננסיים בנקאיים שהפכו את בוקרשט למרכז כלכלי רב עוצמה. בתהליך זה תפסה תרומת ההון היהודי מקום חשוב, כך שבסוף 1938 פעלו בבוקרשט 1279 מפעלי תעשייה שהבעלים שלהם היו יהודים.
בעשורים האחרונים של המאה ה-19 ובחלק הראשון של המאה ה-20 בולטת נוכחותם של האחים שוורצפלד, היסטוריונים ועיתונאים, של ברבול זרנו, פובליציסט, מקדם הפצת תרבות המונים, מפרש של פולקלור רומני, של אוריה קרפ, פובליציסט, סנטור ומשתתף בפורום המחוקקים במדינה, לוחם בלתי נילה לשילוב היהודים בחברה הרומנית. המישור של הפובליציזם כולל גם את ברבו ברנישטנו, זלצר סרצנו ועוד יהודים רבים וטובים. בתחומים רבים ומגוונים ומאזורים נוספים של רומניה, ציינתי ברובריקה הזאת במשך השנים אישים חשובים מקרב יהודי רומניה כולה. עד כאן חלק השלישי והאחרון על קיצור תולדות עם ישראל בבלחיה.